הלילה זה, הלילה זה, כולו מאור. הלילה זה, הלילה זה, כולו מאור. הלאה, שבכל. נו. שבכל הלילות איננו מצביעים אפילו פעם אחת. אפילו פעם אחת. הלילה זה, הלילה זה, שתי פעמים. הלילה זה, הלילה זה, שתי פעמים. שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, בין יושבים ובין מסובים. הלילה זה, הלילה זה, כולנו מסובים. הלילה זה, הלילה זה, כולנו מסובים. עבדים היינו לפרעה במצרים ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. יונתן, תמשיך לקרוא. מעשה מעשה ברבי אלעזר